ايام سيبور مواد قصون مواد بوايتي في مواد مواد يفه اسيبور ازا يدوع مزمان مواد اتيك ووي في لينس فور ملخمات لينس فور سنا لينس فور رצח ارغونين מדובר בסיפור של בני אור מול בני חושך. ולמה, למה בדיוק אתם החלטתם שאתם מבינים מה זה אור ומה זה חושך? למה בדיוק בן אדם חושב על עצמו שהוא שייך לצבא של בני אור והם שייכים לבני החושך, אנשים חשוכים ולא מבינים דבר? מה? ליברל מסריח. הפשיסט הזה היהודי. הם עושים לנו שואה שוב. אל תעזו! אין, אף אחד לא נתן זכות לשפוט את האחר כל עוד הוא לא באזיקים, כל עוד הוא לא נמצא בבית המשפט, כי הוא פשע, באמת. בואו נחליט אחד ולתמיד שאנחנו שייכים למין האנושי, שאנחנו לא בני אור ולא בני חוש, שאנחנו בני אדם. אולי הגיע זמן לעשות רגע חושבים, בדק בית, אבל לא בית של מישהו אחר. בית של עצמי. כי יש בית של כולם. הוא לא גדול, ממש לא גדול. מדינה מאוד קטנה, בשם ארץ ישראל. אני חושבת שכדאי לנו לשמור עליה, ולשמור על הבית המשותף הזה, ולעשות הכל, הכל, כדי שהוא לא יתפרק לנו לחתיכות. מדינת יהודים, מדינת עברים, לא. אל תחכו לזה, זה לא יקרה.